איך היה לצלם את העונה? לצלם את העונה השנייה או את הראשונה? השנייה. קודם כל אנחנו עדיין בצילומים, אנחנו מסיימים בסוף החודש הזה, אבל מדהים, מדהים, כיף חיים, באמת. אווירה טובה, צחוק עם כיף, חברים, עלילה טובה, כאילו צוות, במאי, סאונד, כאילו באמת צוות הכי טוב שיש וממש כיף להגיע. קטנצ'יק ימשיך להיות זה שחבב על כולם? וואו, קטנצ'יק אפילו התחבב עוד. היית... מבין השני המשפטים, איך היית מגדיר אותו? דברים טובים באים מחבילות קטנות או אל תסתכל בקנקן אלא מה ש... אני אקח את שניהם. יש בך את השרירות במציאות כמו בדמות? כן, כן, אני מאוד שובב ואני... אני גם עושה צחוקים במציאות ואני גם מאוד נהנה משטויות קטנות. אתה מתרגש לקראת העלייה של נושאים פלוס? כן, מאוד מתרגש. חכה לזה. תודה רבה. בכיף.